שלום לכם, אני חברת הכנסת מירב בן ארי מכולנו, ולצידי נמצא חברי הטוב חבר הכנסת איציק שמולי מהמחנה הציוני, אללה מירב. מירב. כחברי כנסת שהקשר עם הציבור חשוב לנו, התכנסנו כאן כדי לענות על השאלות שלכם. אז בואו נתחיל. יאללה. כן, אז איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה שהגיעה מקליל לבטל סגרון, והם שואלים, רוב הצעות החוק שלך, הן אינן מתבססות על מקורות תקציביים. כמו, לדוגמה, הצעת החוק האחרונה שלך, של העלאת תקציב הקשישים. ורציתי לדעת, בעצם הם רוצים לדעת, מדוע אתה פועל בדרך הפופוליזם, האם אתה חושב... על ההתחלה שותלים פה שאלות של חברי מפלגת כולנו. לא מכירה אותם? חבל, בבקשה. אז בואו נגיד את הדברים שמולי, האם המדינה היא... צ'ק פתוח. המדינה היא לא צ'ק פתוח, אבל אני אגיד לך מה. כן. בסוף, גם אי אפשר להתעלם מהעובדה שמאז שנות ה-90, את יודעת כמה כסף האוצר לקח מהביטוח הלאומי? 220 מיליארד שקל. כן, כשהוא לא נכון, לוקח, אתה יודע. הוא לוקח. זה כסף שאז ואני לא והאזרחים משלמים ביטוח לאומי, ובסוף, נכון. אה, אמור... נכון. חוזר להזדמנים. לא? מה זה חוזר? הוא לא צריך לשרת את הצרכים של הממשלות והמפלגות. הוא צריך להישאר בקופה של הביטוח הלאומי לפי החוק. אם הב... הכסף היה נשאר שם, אני מניח שהצעת חוק האחרונה שעלתה עם קצבאות הקשישים, היה יותר קשה לבוא... אתה מודע לזה זה שזו הצעת חוק שעולה כמעט 60 מיליארד שקל. נכון, אבל תראי, אפשר, 10, אפשר ל... לעשות את זה במתווה... רב-שנתי. קוקו זה לא עולה 60 מיליארד שקל, זה עולה. כל. זה... זה לא, לא, לא. לא. זה נע בין 40, 40 ל-60, אוקיי? שר רווחה בא וזרק סכומים בא באוויר. אז א', אני אומר, זו חוכמה קטנה מאוד להגיד אין כסף, אחרי שהאוצר לוקח מהביטוח הלאומי 220 מיליארד שקל. כן, אבל אחד, האוצר לא לוקח לכיס שלו, אתה יודע, מחזיר את זה לאזרחים. אף אחד לא, לא, לא לוקח לכיס, חס שזה... וחלילה, חס וחלילה. אבל זה צריך להישאר בקופה של הביטוח הלאומי כדי לספק לנו רשת ובואו נגיד שעשינו שיחה. עם הנכים, שזה יתחלק למספר אני פעימות. אני מאוד מאוד בעד, אבל למה בסוף... למה נתת חוק שהוא היה בלתי אפשרי להעביר אותו לא, מבחינת לא, לא, לא. אחריות תקציבית? בסוף... אגב, שלא קיים רק אצל הקואליציה, גם לאופוזיציה צריכה להיות אחריות לתקציב המדינה. אין ספק, אבל גם בסוף אי אפשר שבכל פעם שאנחנו מגיעים לדיון על לתת לשכבות המוחלשות, תמיד יבוא הטיעון הזה של אין כסף ואתם לא נורמליים, לא, זה דרך אגב לא נכון אני אומר, מירב, בע... אנחנו בעד, אני בעד שיהיה מתווה של חמש שנים, שמונה שנים, כמה שנים שאתם רוצים. אוקיי. אבל בואו נעשה את זה. אז בואו נכתוב את זה, אבל. בצורה יותר רצינית, בצורה יותר משמעותית, ולא בצורה שתטיל על תקציב המדינה, בום, ביום אחד 40 מיליארד שקל. אני מאוד מאוד בעד. יאללה, בואו נעבור לשאלות של מירב. מירב, שאלה מגלילה ונגרו, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. את ח"כית אהובה מוערכת. כיצד את מעדיפה משמעת קואליציונית על פני הגנה על נשים מוכות? כיצד העזת? להשאיר כיסא ריק במליאה ב... לא, בהצבעה הזאת. לא. לא השארתי כיסא ריק במליאה, אלא הייתי שם, בואו נגיד את האמת, זה בסדר, כי אנחנו לא עכשיו הולכים לפופוליזם, לצערי הרב. הצבעתי נגד הוועדה, ובעצם בהתאם למשמעת הקואליציונית, כמו שאתה מכיר אותי ואתה יודע שזה לא קורה לי הרבה, הרבה פעמים אני באמת, או פשוט קמה והולכת, וגם היו פעמים בכל מה שקשור ללהט"בים, שגם הצבעתי עם האופוזיציה. נכון, אבל במקרה דווקא... במקרה הזה, נכון, אתה אבל צודק. אבל דווקא מהכיוון אין, הזה... אין, אין, לי, אתה יודע, בסופו של דבר אתה צודק, אני פועלת למען ארגוני הנשים. נכון. יש לי חוק של הסיוע לנשים יוצאות מקלטים, רוח נשית, עמותות שאני עובדת איתן, מופ את אחת שהולכת לפעמים עד הסוף עם נכון, האמת שלה, גם בהקשר של ההנטה. ואני שלה, הולכת לה, לה, עם דה, האמת שלי כל הזמן. האם דווקא לנוכח הזה שאנחנו רואים באמת, אני לא זוכר מתי היו הפגנות נשים כאלה, כן. כזאת מחאה עוצמתית. כל כך, ההפגנות הגיעו גם אחרי, אתה יודע. האם באמת לא הגיע הרגע? זה לא רגע כזה שצריך לה, להתעלות מעל הקואליציה כן. אופוזיציה, אבל לא אגיד, בואו נקים ועדת חקירה פרלמנטרית. הרי בעבר הייתה ועדת חקירה פרלמנטרית, okay, שעמדה אז... בראשה זהבה גלאון, כן, גם לקואליציה, גם לאופוזיציה. אז בגלל שאני חברה במעמד לקידום האישה, בגלל שאני עוסקת הרבה בעניין של נשים, אני לא חושבת ש... סליחה, ועדת חקירה פרלמנטרית, לצערי, לא תמנע את הרצח הבא של אישה. מה שכן, מה שכן צריך לעשות, זה לבוא ולבחון איפה הכסף. לאן הלך הכסף? 30 מיליון שקל במשרד הרווחה. 14 מיליון שקל באגף לבט"פ. 10 מיליון שקל של החוק שלי, נגיד, ושל זהבה, על יציאה ממקלטים. למה הכסף לא עובר בעצם, לדע שם בעצם נמצא הכסף, והמשרד לבט"פ. אגב, גם אם תראה, אם ראית אתמול, רוב האש היא על משרד הרס"ר הרווחה והשר לביטחון פנים, כי בסוף הם אלה שקיבלו את הכסף, הם אלה שצריכים לדווח לציבור. רוב האש היא על כל הממשלה, תראי, בסוף, אני אגיד לך מה מעצבן, שיש ועדה בין-משרדית, קיימת שלוש שנים, יש לה המלצות, אומרת לך רבע מיליארד שקל. בסוף, מה בא ראש הממשלה ועושה? אומר לו, נקים עוד ועדה. אנחנו לא רוצים עוד אתה ועדה, אתה יודע, ועדה אני או. לא מסכימה או? עם כל דבר שראש הממשלה אומר. בסוף אני חושבת שלא צריך להקים עוד ועדה, יש ועדה קיימת. ולכן אמרתי, כל מה שצריך לבדוק זה מה עשו עם הכסף. ואני הצעתי, דרך אגב, שוועדת חקירה הגיעה לכנסת, אמרתי להם, בואו נעשה ועדה משותפת של מעמד האישה ורווחה, נביא את שני השרים, שהם יבואו וידווחו לוועדה איפה הכסף. לצערי זה לא קרה, אבל אתה יודע, אם הייתי יכולה לבחור, ממנה. יש לי גם מקומות שאני יוצאת מזה, אבל במקרה הזה, בטח בקואליציה צרה כמו שאני נמצאת עכשיו, יהיה מאוד מאוד קשה, אגב, גם בעתיד. בקיצור... בקיצור, כן, יש, תראה, אבל... חוזקה של הקואליציה בחולשתה. אבל אתה יודע, יש יתרונות גם לשבת בקואליציה, כי בזכות הקואליציה הצלחתי להעביר גם למרכזים לנפגעות תקיפה מינית, גם לרוח נשית, גם לחוק הזה. יאללה, בואי נעבור עליו. שזה על, כסף לא שאפשר על... להעביר, כן. זה כסף לחלשים, כמו שאתה אומר. אוקיי, אז עכשיו, שמולי, האם בעצם, מה קורה איתכם בעצם בבחירות הבאות? מה, מה קורה? האם אתה חושב שתצליחו באמת להביא? כי הסקרים מנבאים לכם מספר מאוד נמוך. כמעט כמו שלנו, אגב, אבל אנחנו מרוד. בואי, כשאנחנו בשפל, אנחנו עדיין מסתכלים עליכם מלמעלה. בוא, אל תתבלבל, אם אתה עשרה ואני שמונה, אתה לא כזה רחוק ממני, אבל אני רק אומרת, כאילו, מה אתה, באמת, אתה לא קצת מודאג מהמצב של המפלגה שלך? תראי. ואגב, שאל את זה, שאל את זה, בוז'י שלומי, כן. ודרך אגב, הוא אומר... בוז'י, בוז'י לא שאל את השאלה הזאת. זה דרך אגב, זה לא בוז'י שלך, זה בוז'י אחר. כן. והוא שואל, בעצם, אם גבאי ולבני אינם ראויים, נגיד, אתה רואה את זה כאופציה? תראי, קודם כל אני כן מודאג מהמצב של המפלגה, אבל אני לא מיואש, אני קם בבוקר, וכפי שנעשה בחקיקה חברתית, ככה אני מסתכל על זה כמפלגות. כן, גם אבל בפירות. המקום שלך, אבל תחשוב על זה, עם השריונים, ועם... ו... המקום שלי, בפעם שעברה, המתפקדים של מפלגת העבודה, חברי מפלגת העבודה, נתנו לי תמיכה באמת מלאה, ואני מאמין שזה יהיה הפעם, אבל זה לא רק סיפור אישי שלי כמובן, בסוף המצב של המפלגה כן מטריד אותי. אם אנחנו מדברים, ובאמת, אומרים את זה מעומק הלב, שאנחנו רוצים להיות חלק מהקבוצה שמובילה את, את, את המדינה. אתה חושב, שתצליחו לנצח בבחירות הבאות? כן, אני חושב שתראי, כשמתחילה מערכת בחירות, זה היה גם בפעם שעברה. אתה יודע איך זה מתחיל, אתה לא יודע איך זה נגמר. גם בפעם שעברה מפלגת העבודה הגיעה מדדה לבחירות, עשו את החיבור עם ציפי לבני, ובסופו של דבר כמעט היו חילופי ליבני, שלטון. וגבי ולבני, הם, הם מנהיגים בעיניך ראויים כן. להוביל הם, את הם, את הם אלו שנבחרו ואני חושב שהברית הזאת צריכה להישמר, היא ברית טובה. כמובן שאנחנו רוצים לראות עוד ועוד אנשים מצטרפים לתוך המחנה הציוני, אבל אבי גבו הוא יושב ראש מפלגת העבודה, הוא יו"ר המחנה הציוני, ומי שצריך להוביל את כל ההתכנסות הזאת של כל המפלגות האלו שקמות, זה המחנה הציוני, מפלגת העבודה. טוב. אוקיי, okay, אתה אופטימי. כן. תמיד. <laughs> קדימה. מיכל, uh, האם מיכל uh, שואלת, האם בבחירות הבאות, uh, מירב, uh, תשובו להכתיר את נתניהו שוב לראשות הממשלה? קודם כל מי שמכתיר את נתניהו, נתניהו לראש הממשלה זה לא אנחנו, קודם כל זה הציבור. אם הציבור ייתן למפלגת הליכוד את רוב המנדטים כמו שנמצא בסקרים היום, אני חושבת שבסוף צריך לכבד את העמדה של הציבור, והציבור בוחר, אם יבחר... אם יבחר את ראש הממשלה, אני לא רואה סיבה שלא להמשיך בקואליציה הזאת. כן, אבל ש... בואי ש... לא נתעלם מן העובדה שהיום הזאת. יושב, נמצא ראש הממשלה עם המלצה שלישית, המלצות, לכתב נכון. לכתב אישום נג... בשוחד. נכון, בדרך אגב, ראש המפלגה שלי אמר שאם יהיה כתב אישום, בוודאי שתהיה בעיה שבת בקואליציה כבר היום, אבל כרגע זה ברמה של המלצות, והמלצות, כמו שאתה יודע, כמעט, אנחנו שומעים לצערי כמעט כל שבוע, אני חושבת שאנחנו צריכים לחכות ולראות לאן זה מתגלגל נכון. אז בואו נראה במי הציבור בוחר בסוף. אני מאוד מקווה שבכל מקרה, הציבור ידע לבחור במפלגת כולנו, כי... אני חושב, ואני אגיד לך משהו בהקשרת... בסופו של דבר, זה, זה מה שמאזן גם את הממשלה הנוכחית, וחשוב... אני במסבור. חושב שקודם כל, בחלק מהתחומים בהחלט מגיעה לכם מילה טובה, כי חלק מהתהליכים המסוכנים שהובילה נכון. הממשלה הזאת... הצלחתם לבלום או לבקר. כולל החוק האחרון. לא הכל, נגיד חוק הלאום, שבסופו של דבר... חוק הלאום לא היה לנו בעיה עקרונית. דרך אגב, המתכונת האחרונה שלו, בהתחלה הוא הגיע כחוק. שונה לחלוטין. המתכונת הסופית המרוככת של המנון, סמל ויום אבל זיכרון וזה, פחות... עובדה עם זה. עובדה שהיו 100 אלף דרוזים בכיכר שאומרים, אנחנו לא רוצים להיות אזרחים סוג ב' במקום הזה. אנחנו לא רואים באמת. בסוף, זה את יודעת, יש מדינה שמציית בדרך ללא מוצא, לפחות מנקודת המבט שלנו, גם המצב של אובדן ההרתעה בדרום. העברת המזוודות של הכסף לחמאס, כל הדברים האלה, מה שקורה אה, ב, ב, בהרבה מאוד תחומים, בעיקר, בעיקר, הקריאת אגר על שומרי הסף, הטירוף מערכות ואת, הזה, שכר דמוקרטי. אתה יודע, בשביל זה הדמוקרטי. אנחנו נמצאים בקואליציה. הרבה פעמים נמצאים שם ב... גם על זה צריך בעצם אה, לבוא חשבון פוליטית, כמובן, עם נתניהו, ולהגיד לו שלום, תודה רבה על מה שעשית. טוב, לא, זה, אתה יודע, זה ו... בסוף, אה, אתה, אתה רואה את זה גם בסקרים עכשיו, זה כל הזמן הציבור. בעצם ממשיך לבחור בו, ממשיך להאמין בו. אני חושב שיש אז... צדק. ש... ברגע כן, שראש אז... הממשלה עומד בקריית שמונה, אומר למצביעי הליכוד, כן, ודאי. אתם בדיוק. לא מעניינים אותי. אותנו הם מאוד מעניינים. גם אותנו אתם מאוד מאוד מעניינים. טוב, ושאלה אליך, שמול. עומר ליז, מה עמדתך בנוגע לוויכוחים הפנימיים במפלגתך? האם ראוי להמשיך בשיטה הזו של השריונים? אני רואה שלא הבאתם לי שאלות קלות היום. <laughs> אין פה, חמוד, זה ערוץ הכנסת, לא באנו לשחק, אנחנו רציניים. בבקשה. תראו... מה אני... העמדה שלך? אפשר לחזור על השאלה? על הוויכוחים זה... הפנימיים במפלגה שלך ושיטת השריונים. במפלגת העבודה אף פעם לא משעמם, אבל uh, תראו, אני אגיד לכם ברצינות. כמובן שהייתי רוצה לראות שהח"כים במפלגה מתווכחים פחות ופחות. אני חושב שהעובדה שכל הזמן יוצאים רעשי רקע כאלה לא נעימים מתוך המפלגה, זה דבר ש... יושב עלינו, שמה, גם ולא מאפשר להתרומם. שמע, גם שמה שעבר עם חיליק בר, ויואל חסון, ורוברט טיבייב. זאת אומרת, מה, אתם גם ככה, אנחנו עם קואליציה כזו צרה ושברירית, אתם יכולים, באמת, כאילו, זה הזמן שלכם, ואתם כל הזמן מתעסקים ב... תראי, מה שקרה עם רוברט זה היה... וכוחים זה בשבילה היה כמו סכין בלב. כאילו, החוק של הקשישים שנופל... אתה יודע דרך אגב, לא אתה מפוזז עם גילה גמליאל. אני יודע גם שהוצאה לו כל מיני, כנראה, דברים ו... מצד הקואליציה, אבל זה דבר שהוא מבחינתי מלא סכין בלב לי, אלא סכין בלב גם לקשישים, זה עוד יותר גרוע. ולמפלגה שלכם, תשמע, כל אבל... הדברים האלה עושים נזק בסוף בפני הציבור שקה, שלכם. אני ש... חושבת שהנזק הוא... כן, הנזק הוא לציבור בסוף, שרואה אתכם, הבוחרים אה, נכון. שלכם. אז כל הדברים האלה חייבים... באמת לגמור אותם בתוך מפלגת העבודה, זה דברים שלא עוזרים לנו, זה כמובן צריכים להפגין יותר קולגיאליות, יותר בעצם חברות. אבל אחרי שאמרתי את זה, אני באמת באמת, כאילו, המתנה הזאת של להיות בתוך מפלגה דמוקרטית, מבחינתי, זה דבר ש... שהוא כמעט ללא תחליף. כי אתה בסוף קם בבוקר, ואתה מרגיש חייב לציבור שבחר אותך. אז אני בעד שיהיו ויכוחים בתוך מפלגה, אבל שיהיו על רקע ענייני. לא על אני, כל ה... אני, אני. אני מאוד מקווה ש... תשמע, זה לא נראה טוב. אני יכולה להגיד לך שגם לי יש ויכוחים עם חברי המפלגה שלי. גם אני לא תמיד מסכימה עין בעין עם כולם. אבל אני חושבת שהיריות האלה בתוך הנגמ"ש עושות הרבה יותר נזק מתועלת. אז uh, את יודעת, אני מת שכל הדבר הזה ייפסק. אני באופן אישי מנסה להרגיע את כל העניין הזה, אבל uh, שכל אחד יהיה אחראי למעשיו. גם נכון. ובואי, לא שאצלכם הנגמ"ש... לא, אבל אתה לא תשמע אצלנו שאנשים יוצאים מחלקים ומשורים. שאלה הבאה, גלנט. עומר, שואל אותך מירב, גלנט לא מסתיר את שאיפותיו לעבור לליכוד, ועושה שם פוליטיקה, יש גם שמועות על השר אלי כהן. מה דעתך על כך, והאם את גם שוקלת לעבור למפלגה, נגיד למפלגת העבודה? טוב, קודם כל, אלי כהן ממש לא בעניין, אנחנו יודעים את זה מאוד מאוד קשור לכחלון, גם מקצועית, גם אישית, כמוני אגב, גם אני מאוד, אני לא רואה את עצמי בשום מפלגה אחרת. טוב לי במפלגת כולנו, אני רוצה להישאר במפלגת כולנו, אני גם מצליחה באמת לקדם את האג'נדה שלי האישית דרך מפלגת כולנו מבחינה חברתית, ואתה יודע את זה, כי אנחנו גם עושים הרבה דברים ביחד. לגבי גלנט, אנחנו רואים את זה, זה, זה לא נסתר, אין מה להכחיש, אנחנו רואים איפה הוא נמצא, אני רואה איפה הוא מסתובב, ובסוף, בכל ראיון שלו, דרך אגב, כל ראיון שלו, הוא אומר שכל זה תלוי בו, הוא יישאר בכולנו. אז, אז, אני, אז <laughs> אני לא יודעת, זאת אומרת, זאת אומרת מצד אחד, זה, הוא נמצא בתוכה, אני, אני רואה גם את הצילומים שלו, עם כל החברי מרכז ליכוד, מצד שני, בכל הצהרה אישית שיוצאת מפי, והוא אומר, אני נשאר במפלגת כולנו. אז אני לא יודעת למה הוא מתכוון ומה יהיה כשנתקל לבחירות. אני יכולה להגיד לך עליי... שתגייסו. אני לא יודעת מי יהיה, אני יכולה להגיד לך שיש לנו כוח מאוד מאוד חזק במוניציפלי, בעיקר אחרי הבחירות האחרונות, יותר מ-80 <laughs> רשויות. לנו כן, 5. אבל מה שמפתיע, אתה יודע, אתה יודע, אתם מפלגה שורשית של שנים, באמת. שנים, אתה יודע. אתם יודע. מפלגה אמיתית לא, שתענה עוד ארבע שנים. קודם כל, זה, זה לא נכון, אתה יודע, להפך, היא תתחזק. מה שמדהים, אגב, yes. באמת, תכלס, שבשביל מפלגה קטנה, שנמצאת בכל כך הרבה רשויות, תשמע, הראש, ראש העיר של ירוחם, טל אוחנה. אם היא שלנו, קריית שמונה, אביחי, אופיר יחזקאלי, הסגן שלו, זה אנשים שלנו, זה הארדקור שלנו, ואנשים שבאו ואמרו, אנחנו הולכים לפעול עבור מפלגת כולנו. אז אל תמר להספיד אותנו, אנחנו לא מתכוונים ללכת. תודה. האם המחאה החברתית של שנת 2011 הצליחה להוזיל את מחירי הדיור? זה יפה ששואלים אותך את זה. לא, בגלל כחלון. לא, זה בדיוק עפור. המחאה החברתית עשתה הרבה דברים טובים. בואו אני אגיד לכם משהו אחת ולתמיד, חבר'ה, אם לא מחליפים את... קובע מדיניות, גם המדיניות לא משתנה. זה <אח> לא נכון, <נוחות, אח> דרך אגב, כי בעקבות המחאה החברתית, וזה אני אפרגן לך, כן עשו שינויים, נגיד ועדת טרכטנברג, מעונות היום, הצהרונים, <אח> <אח> אבל... הסייעת השנייה. אני דווקא חושבת, באמת אני אומרת לך, ששנים של הזנחה של מעמד הביניים... כן באו לידי ביטוי בממשלה הזאת, גם נטו, כחלון כל הזמן מדברים על זה, בסוף זה נקודות זיכוי להורים לילדים קטנים, ללא קשור למשכורת שלהם. רגע, רגע. אתם רואים מה הבעיה ביחסים שלנו? כאילו זאת השאלה לי, ותראו מה קורה פה. לא, כי מחירי הדיור באמת עוברים שינוי משמעותי, מירידה של 1.9%, תודה רבה, ועד לבאמת... אנחנו רואים שיש שינוי, זה כבר לא הטירוף שהיה ב-2011. איזה שינוי? מאז שכוננה הממשלה הזו, אוי. מחירי הדיור עלו בעוד 14%. את... אוי, אתה לא בעניינים בכלל. אני מאוד מאוד בעניינים. אתה חייב לקרוא נתונים כלכליים. אולי תצא קצת השוק... מהאולפנים, ותראי מה אני, קורה עם הזוגות הצעירים. אני, אתה חי באולפנים. אני? זכה. אני, הלוואי והיו מזמינים אותי כמוך. ש... אתה רוצה שאני אשאל אותך שאלה? אוי, אוי, אוי. בבקשה. האם אתה נהנה להיות כל הזמן באמצעי התקשורת? זאת לא השאלה שאתה מוכר לשאול אותי. אבל עכשיו אני שואלת אותך. בקיצור, מחירי הדיור, כשאני לא קופאים, קפאו, אתה יודע, יש גם ירידה משמעותית. זה לא מתסכים איתי, שזה לא מה שהיה ב-2011, שהתחלת את המחאה. אני מפרגנת לך שבעקבות המחאה, מחירי הדיור ירדו, אוקיי? שלדעתי שאלה לגיטימית לחלוטין. הלל שואל את שנינו, מה הקריטריון שבו לדעתכם המדינה צריכה לממן לאזרחים שירותים או מוצרים? האם סביר לסבסד דירה לאדם המרוויח 41 אלף שקל יכולת. ויותר? טוב, יכול להיות שהוא שאל את השאלה הזאת בגלל שזכיתי במחיר למשתכן, mm. אוקיי? לא, זה בסדר גמור, לא צריך להתמודד. אז קודם כל זה לא המשכורת שלי, אבל בסדר. ודבר שני, אנחנו צריכים לבדוק את העניין של צדק. האם הצדק הוא באמת לדור שמסתכל על אותו אדם, על כמה הוא מרוויח, או בעצם מאיפה הוא הגיע ומה המקורות שלו. אם הוא התכוון הללשאול על זה שזכיתי במחיר למשתכן, אני אדם שהגעתי לכנסת אחרי שעבדתי בעמותה, אין נכון. לי מקורות תקציביים, אין לי עונה, או הדבר היחיד שיש לי ברשותי כיום זה אופניים. <coughs> כי גם האוטו של הכנסת וגם הפלאפון, וזה בסדר, ואני חיה בשכירות. בסופו של דבר, זכיתי כי עמדתי בקריטריונים שנקבעו על ידי משרד השיכון, משרד האוצר. אגב, אני עדיין כמובן מחכה, זה עדיין בשלב ממש של ההתחלה. הסבסוד הוא בסופו של דבר, אני רוצה להזכיר, שדירת שלושה חדרים, ש... ש... ששילמתי את ההתחלה רק היא עולה מיליון וחצי שקל, זה עדיין לא איזה, מחיר שאני יכולה עכשיו להתמודד איתו, וגם איתו אני צריך לקחת משכנתה גדולה, כי בסוף אני לא מגיעה עם כסף. ולכן אני חושבת שאנחנו אני... צריכים לסבסד רגע, ובלי קשר אליי, אגב, יש עוד הרבה זוגות צעירים כמוני, שמרוויחים 30-40 אלף שקל וזכו, אני חושבת שהמדינה לא צריכה להיכנס לכיס של אנשים, היא צריכה לעזור לע אני, זה. אני, אני מסכים בסוף הסיפור של זוגות צעירים, שיש להם שני חלומות פה, להגיע לקורת גג ולהצליח לגדל משפחה מבחינה כלכלית, ולא לעשות את זה בגיל 40 וכמה, נכון. אלא להצליח לעשות את זה בגילים יותר מוקדמים. זו אחריותה של הממשלה הזו, הבאה וגם הקודמת. אני רוצה להגיד עוד משהו על מחיר למשקקן. קודם כל, כל, אני חייב להגיד, הלב של כחלון במקום הנכון. אני שמח שאדם כזה... הוא נמצא במוקד קבלת החלטות במדינת ישראל, כי כשהוא מדבר על רגישות חברתית, אני מאמין לו. <עוד> אבל, אח עכשיו, אחרי <עוד> שאני אמרתי את זה, אני אומר לגבי תוכנית מחיר למשתכן, אני חושב שהבעיה היא לא בתוכנית, התוכנית היא כשלעצמה, לדעתי, היא תוכנית טובה. אני חושב אבל שהבחירה בה כלהיות ספינת הדגל של הורדת מחירי הדיור בעולם הזה של הנדל"ן, זו טעות, כי בסוף, מה אתה עושה במחיר למשתכן? אתה מגדר. 30-40 אלף זוגות צעירים, לא נותן לא להם הטבה. הבעיה, הבעיה המרכזית בתחום הדיור הייתה, מאז 2011 דיברנו על זה קודם, ונותרה המחסור בצד של ההיצע. חסרות היום... 100 אלף דירות. Sympathia. ולכן יש בנייה, אתה יודע, בסוף זה לא כל מחיר למשתכר. אבל לא מצליחים להגיע לא אפילו ל-40-45 אלף דירות בשנה. בדרך כלל זה הרבה יותר מ-30-40 אלף, זה רק היה בסדרה א', עכשיו כבר נפתח לסדרה ב', ואני, בסוף אתה יודע מה? דירות, לא פתקים. עזוב, בסוף, עזוב, דירות. מתי שדירות. דירות? אני אומרת לך יש אנשים שכבר נכנסו לדירה, אני לא יודעת אם ראית את כחלון, בחג האחרון יושב ואוכל ארוחת ערב בדירה ברעננה של זוג שכבר נכנס לדירה. נכנס, לא פתקים, פת שירה הגבאי שואלת את מירב, האם את חושבת שיש אפשרות שחוק הפונדקאות יעבור אי פעם במדינת ישראל, למרות פחדנותה של הקואליציה שהתקפלה ברגע האמת וברחה מהמליאה? טוב, אני... תודה. השאלה הסתיימה. לא היית צריך להאריך פה. אני חושבת שהפונדקאות בסופו של דבר יעבור. אני דווקא יותר אופטימית על הקטע של ההורות, כמו פונדקאות ואימוץ אגב, שגם הוא אלטרנטיבה, פחות אופטימית על ברית הזוגיות, דרך אגב, כי גם בשביל זוג סטרייטים היום, שלא רוצים להתחתן ברבנות, יש להם אלטרנטיבה אחרת, ודרך אגב, גם לתפיסתי, הורות היא הרבה יותר חשובה, וזה מה שצריך לקדם אותה. איך יעשו את זה, באיזה קונסטלציה, לדעתי רק אם החרדים לא יהיו פיזית ליטרלי, ואלא ייתנו להליך לקרות. קשה מאוד במפל... בקונסטלציה של היום של הקואליציה הזאת, קשה מאוד, בעיקר בגלל ליצמן. אני יכולה להגיד לך שיש חרדים אחרים, ואתה בטח יודע שיכולים לצאת מהמליאה בזמן שיש הצבעה על החוק הזה. נכון. ובטח שהוא סגן שר הבריאות, שזה גם נמצא בכובע שלו אצלו. אני חושבת שהמדינה חייבת אה, לעשות צדק עם זה. ראש הממשלה אמר את זה, לדעתי זה חייב... לא, הממשלה אני, אני יודעת, אבל אחר, אני חושבת שב... ראש הממשלה, בכל פעם לך... שהוא מגיע לצומת הזו מירב, הוא בוחר okay. בפנייה okay. הלא נכונה. במקום אני... שוויון לכלל האזרחים, הוא בוחר לשמור על הקואליציה של ישראל בחרדים. אני מסכימה איתך, דרך אגב, בגלל זה הצבעתי בעד החוק. לצערי, אני לא רואה את זה קורה, אבל אני, השאלה כאן הייתה אם זה יקרה אי פעם, לדעתי זה יקרה. יש הרבה וזה סוגיות... וזה חייב להיות. יש הרבה סוגיות באמת בוערות ותכופות בתחום של הלהט"ב. את כמובן מכירה את זה גם כן היטב, את עוסקת בזה. השאלה הזאת, או הסוגיה הזאת של ההורות, שהיום היא חלום רחוק להרבה מאוד נכון. ישראלים במדינת ישראל. שקמים בבוקר, רוצים הכי טוב בשביל המדינה, שאגב, לה, אבל הם שרתים הם אותה, יכולים להיות הורים. הם מספיק טובים כדי לתת למדינה, נכון. לא מספיק טובים כדי להיות הורים. לא, גם זה. לא הם יכולים להיות הורים אבל... בהליך של חו"ל, אתה מבין? מילא אם היית אומר, אני לא נותן לכם להיות הורים בכלל, אבל אתה אומר, אתה יכול להיות הורה, אבל בוא תשים חצי מיליון שקל, נכון. כן, ותיסע לחו"ל. אז אם אתה כבר נותן את האלטרנטיבה, זה מה שמפריע לי בעיניי, כי אם כבר נתת את האלטרנטיבה בחו"ל, תן את זה בארץ לפחות לפונדקאיות שרוצות. גם, גם שני דברים, אחד, ההליך של חו"ל. הוא גם כן נכפה במידה מסוימת על המידה. בסוף, בסוף, בסוף השינוי הזה צומח מלמטה, בזכות הרבה כן. מאוד אנשים שרוצ, אי אפשר לעבוד בפני החלום שלהם, שלנו, להיות אה, הורים. בסופו של דבר, על אפם ועל חמתם של הרבה מאוד חברי כנסת בקואליציה, אני, היום לא, לא הרבה חברי כנסת בקואליציה, דרך אגב. משפחות מסוג לא חדש, הם עובדה קיימת, אני, גם רוצה, בגני הילדים. תספר לי על המשפחה שלך. גם, אה, גם אני משפחה מסוג חדש. תראי, uh, בסוף... <laughs> <laughs> אני יודעת מה רצית לשאול אותי. אוקיי, עכשיו יש לך שאלה לשמולי, האם אתה חושב לעבור למפלגה... אלעד קורן לוסקי שואלים, האם אתה חושב לעבור למפלגה אחרת? יש עתיד או אורלי לוי, אתה חבר כנסת פעיל ומוערך, מדוע אתה נשאר במחנה הציוני? לא, לא ככה, אתה חבר... אתה חבר שלי, אתה חבר כנסת מוערך, אתה חבר כנסת מעולה. את יכולה לפרט? כן, למה אתה נשאר במחנה הציוני שהוא מקום שלא עושה לך טוב? למה אתה לא כי אני מכור לכאב, אני מכור לכאב. כי רוצים תעבור ליש אלטרנטיבה, נקסט, אורלי לוי אלטרנטיבה? <laughs> זה מוקלט. <laughs> טוב, הוא לא רוצה לעבור, הוא רוצה להישאר, הוא אוהב את העניין של המזוכיזם המז... הזה. <laughs> טוב, וזו שאלה לשנינו עכשיו, באיזה גיל החלטת להיות חבר כנסת? אני אשאל אותך, ואת תשאל אותי. באיזה גיל אתה שאתה רוצה להיות חבר כנסת, אגב? אחרי המחאה. לפני המחאה, למרות שהיית מאוד מאוד חזק, היית יו"ר התאחדות הסטודנטים. נכון. הגעת למחאה מתפקיד מנהיגותי מאוד משמעותי בחברה הישראלית? נכון. לא חשבת כבר שהיית יו"ר שאתה רוצה להיות חבר כנסת? כאילו, מה, תוך כדי המחאה אמרת, אני חייב להיכנס מבפנים לשנות? כן, כאילו, זה, זה עולם כזה שגיליתי אותו תוך כדי תנועה. בהתחלה הייתי בעולם החברתי, מתנדב ב בעמותות. פוליטיקה נראתה לי כמו משהו מגעיל. בן כמה היית, דרך אגב? מתי? כשהתחלת את המחאה? זה היה בגיל... ב-2011? ב-31. ותוך כדי התהליך, אתה מבין ש... רגע, אתה רוצה להיות במקום שגם מתקבלות החלטות והכרעות, ולא רק במקום שבו זועקים את הזעקות. אז כן, אני מאוד מאוד שמח על הבחירה, ואני... וואלה, מצאתי את הייעוד בחיים. זה נכון, דרך אגב, ואנחנו צריכים חברי כנסת כמוך. למרות שאתה לפעמים חושב שאנחנו צ'ק פתוח, אתה טוב. בואי, בואי. טוב, עכשיו תשאל אותי. תשאל אותי. אני, האמת שגם מגיל מאוד מאוחר, אחרי שהייתי חברת מועצה בתל אביב, מטעם רוב העיר, החלטתי שהדרך שלי באמת ל... להיות חבר מועצה זה תפקיד מאוד משמעותי. חברת מועצה זה תפקיד משמעותי. הבעיה היא שבגלל שאין לך שכר, בגלל שאתה מתנדב, ויש לך המון המון רצון, אתה לא יכול באמת לעשות שינויים משמעותיים ב, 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 אפילו בעיר שלך. ואחד הדברים, דרך אגב, ששמתי לב שהייתי חברת מועצה, זה שהפקידות מנהלת בסוף את העיר. ובכנסת הפקידות תעשה את הכל כדי שתצליח. מהיועמ"שים, למאבטחים, לזה, כולם עשו את הכל כדי שתצליח, ואתה מסכים איתי. ובעירייה... ראש הממשלה לא מסכים איתי. זה משהו אחר, אבל בעירייה הרבה יותר קשה, כי בסוף הפקידות מאוד מאוד חזקה ברשות המקומית, ואז החלטתי שהדרך לשנות היא דרך הכנסת. שאלה כן. למרב מאריאל, אילו תובנות גילית על שוק העבודה מאשר את אימא? האם הציבור אה, לא עובד שעות רבות מדי ומזניח את חיי משפחתו וילדיו? האם לא הגיע הזמן שהכנסת תטפל בנושא הזה? המדינה הפכה לשוק עבדים, ובעצם שמה את כל הנטל הכלכלי, במובן הזה, על ההורים הצעירים. אז קודם כל, אנחנו מקדמים הרבה דברים כדי לעזור גם לעצמאים, גם לשכירים, כל מה שקשור כמובן לגידול הילדים. זו המפלגה היחידה, אני חושבת, אחרי הרבה שנים שהאריכה, נגיד, את תקופת הלידה, זה לא חופשת לידה, אבל בעוד שבוע, אגב, זה עלה למשק רבע מיליון שקל, אתה בטח יודע את זה. אה, אתם לא צ'ק פתוח. ודאי שלא, אבל כשעושים משהו באחריות ומביאים מקור תקציבי, אז אפשר mm. לעזור לעובדים. מה לעשות? הממשלה יכולה להביא מקור יש... תקציבי, חברי כנסת נכון, לא. נכון, בגלל זה, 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 זה אמרתי לך שמאוד מאוד טוב לי בקואליציה, כי ככה אני מגשימה את האג'נדה החברתית שלי. אני חושבת שעדיין השוק העבודה הישראלי עובד, יחסית ל-OECD, הרבה יותר שעות. נכון. אין ספק שגם עזרה של המדינה במעונות יום ובצהרונים שהכנסנו בפיקוח של המדינה, סוף סוף המדינה מפקחת, וזה לא נושא פרו� ניסינו להקל על ההורים העובדים. אגב, התייחסנו לזה גם בדברים שלנו, שדיברנו על מחאה חברתית, שאני מאוד מאוד חושבת שהמחאה חברתית שינתה את היחס למעמד הביניים. כי תמיד דיברו על המוחלשים, אבל תמיד קצת הזניחו את מעמד הביניים. נכון. אני חושבת שאנחנו עושים הרבה צעדים כדי להקל על הורים, ועדיין אנחנו עובדים קשה יותר. אני מאוד מקווה שהנושא של ימי ראשון, פעם בחודש ייכנס. אני חושבת שהנושא של לבוא ולהפחית... מהעובדים, לפחות שעת עבודה אחת שגבר, דרך אגב, עשינו מהלך, ומה-43 זה 42, אבל זה לא מספיק. וגם אני חושבת שאנחנו צריכים כמדינה לשנות את היחס שלנו בכל מה שקשור לאימהות עובדות, להורים עובדים, הגברים שיוצאים לתקופות לידה, דרך אגב, שגם הכנסת הזאת עשתה הרבה שינויים כדי לתת לגברים, אני... ועדיין הם לא מספיק, דרך אגב, מנצלים את הזכויות שלהם כגברים, כהורים. אני חושב שיש פער עצום בין ההצלחה של ישראל במקרו, במקרו הכלכלה yeah. הישראלית כלכלה מנצחת, ושוק העבודה הוא שוק חזק. הבעיה היא שבתוך שוק העבודה, יש פחות ופחות ישראלים שמרגישים שמרגיש, שותפים לאותה הצלחה. השכר החציוני במשק, איזה 6,500-700 שקל. אבל השכר המינימום מלש בשלוש פעימות. שדר, בסדר, בסדר, אבל בסוף, בסוף, בשכר בסוף, בסוף. העובדה היא בסדר. שהיום השכ... השוק העבודה במדינת ישראל, לטענים, הוא לא מחלץ מעוני, זה כמובן לא רק אחריותה של הממשלה הזאת, זה עוול מתמשך. אבל התמונת מצב היא כזו, ששוק העבודה לא מחלץ את העניים מעוני, ולמעמד המניים לא קשה לו מאוד אגב. להחזיק את הראש מעל המים בגלל כל הדברים טוב, האלה. טוב, בוא, אני רוצה להספיק לשאול אותך, גם uh, תומר ישראל שואל אותך, האם תוכל לספר מהיכן מגיעים הרעיונות המדהימים שלך, זו הוספה שלי, לחקיקות חברתיות? דבר בקצרה, כי אני חייבת לשאול אותך אחרי זה עוד שאלה. כן. Hey, תראו, uh, בסוף אתה מסתכל על המציאות, ואתה רואה, אתה רואה את המצב של הקשישים. אתה, החוכמה זה לא לראות את הבעיות, החוכמה זה לראות אותם ולהחליט לעשות משהו בנוגע אליהם. את זוכרת, זה בטח קרה גם לך. הדבר הראשון שמגיע לכנסת, אומרים לך, תתרחק מהרווחה, תתרחק נכון. מהאוכלוסיות המוחלשות, נכון. אין שם דיווידנדים פוליטיים. נכון. בשבילי, הניסיון להדליק את האור עבור האוכלוסיות האלו, שהן חסרות תקווה, זו המימוש טוב, הנעלה משותף ביותר אה... של השליחות הציבורית. זה המשותף לשנינו, נראה לי. אבל אני רוצה גם עוד שאלה אח... אחרונה לשאול אותך, אה, איזה מאכל לא תוותר? אני רוצה להגיד לך שאני לא אוותר על הגפן של אימא שלך, שעוד לא הבאת לי לצורך. יופי, מה את רוצה עכשיו אני מאוד אוהבת עלי גפן. תביא לי עלי גפן של אימא שלך, בבקשה. איזה מאכל עוד תוותר לעולם? אני לא אוותר על המעמול של אימא שלי. אוקיי, אז תביא לי גם מעמול וגם זה. ועוד שאלה אחרונה. למשפחה שלך, איתי כהן שואל, למשפחה שלך הייתה מסעדה, האם אתה בשלן? איזה מאכל אתה אוהב להכין? ואני אשאל, מתי תזמין אותי לארוחת הע או, את בשלנית? זהו, אני לא מבשלת, אין לי זמן. תזמין אותי. זהו, אני רוצה להגיד תודה רבה לחבר שלי איציק שמולי, שתמיד כיף להיות איתך ביחד, ותודה רבה גם לכל הצופים ששאלו. תודה לכם. אנחנו סיימנו, זמינים ברשת בכל עת, ונתראו בפעם הבאה. תעקבו אחרינו. ביי.